איך אני יודע אם איש מכירות שקיים לי בעסק הוא טוב ויעיל ורווחי בשבילי? רוב בעלי העסקים ורוב המוקדים הטלפונים מודדים לפי שורה אחת למטה, כמות המכירות, כמה הבן אדם עשה. צריך לבדוק ולזכור שיש עוד כמה פרמטרים חשובים. הפרמטר שיותר חשוב מכמה מכירות הנציג עשה, זה מה אחוז ההמרה שלו. זאת אומרת, אם יש לי נציג אחד שעשה 10 עסקאות וטיפל ב100 לידים, ולידו יושב נציג שעשה פחות עסקאות, 8 עסקאות, אבל טיפל ב50 לידים, אני רוצה אותו יותר. אני רוצה להבין אם אני עכשיו, אם אני צריך לבחור מישהו, מי נשאר? רוב בעלי עסקים ילכו על זה שמחר יותר, אבל בפועל הוא שרף להם יותר לידים. מה שצריך לעשות זה לקחת את הנציג שמחר יותר, ולשפר לו את ניהול הזמן שלו. כנראה שהוא לא מספיק לגעת במספיק לידים, כי הוא לא יודע איך לנהל את הזמן שלו. יש הרבה מאוד פרמטרים כמו איזה וייב הנציג מכניס למערכת, אם יש לו ראש גדול, אם הוא מצליח לחשוב ולדייק את העסק, אם הוא מטייב נתונים בצורה נכונה. יש כאן הרבה מאוד משתנים, זה לא יכול להיות רק לפי סכום מכירות.